חנכתי השנה את ליאור. ליאור הוא בחור בן 40, הוא נולד עם שיתוק מוחין ופיגור שמוגדר קל עד בינוני. מתנייד על כיסא גלגלים מונע, משתייך למסגרת של בית נועם. אני חושבת שהאתגר הגדול היה באמת להיפגש עם אדם שאני לא התמודדתי עם אוכלוסייה כזאת לפני, ולא באתי בתור דמות מטפלת. ובאמת לדאוג שהשעתיים האלה בשבוע הן יהיו משמעותיות. הן לא הולכות להיות סתם שעתיים שאנחנו מעבירים לא מבחינתו ולא מבחינתי. זה הולך להיות משהו שאני אחכה לו והוא יחכה לי במטרה לעשייה משותפת, למשהו ששנינו נרגיש טוב, שיצרנו מכלום. פרויקט מרחב, מעורבות חברתית בקהילה של הקריה האקדמית אונו, זה פרויקט מאוד ייחודי שנעשה על ידי סטודנטים שנה א' בחוג לריפוי בעיסוק, כשהם רק נכנסים בדלת, הם רק מתחילים את המסע שלהם לקראת היותם אנשי מקצוע בעתיד. כל אחד מהם פוגש בן אדם אחד, ילד אחד, במקום המאוד אישי, בתוך המשפחה, בתוך הבית שלו. הם מלווים אותם לאורך כל השנה הזאת, אחת לשבוע, למשך שעתיים, לאורך כל שנת הלימודים שלהם. ובעצם זה המקום הראשון שהם נפגשים אוכלוסייה שהם ילוו אותה או יטפלו בה בהמשך הדרך, אבל עדיין לא ממקום של מטפלים, אלא ממקום של אדם לאדם. עשיתי את המעורבות שלי עם נבא, היא ילדה בת 4 עם עיכוב התפתחותי, היא עדיין לא מאובחנת והיא עדיין לא הולכת, היא לא מדברת, היא פשוט מדברת בסימנים שלמדתי אותם בזמן, במהלך הזמן. בסוף מבחינתי ההצלחה הגדולה הייתה שהוא פשוט רצה את זה, הוא פשוט הבין את ההבדל בין אני עשיתי והצלחתי לבין עשו בשבילי וכביכול הצלחתי, אבל לא באמת הצלחתי. סטודנטים מעניקים למשפחות, לאנשים שהם עובדים איתם, שהם מתנדבים איתם, מקום של איזושהי נשימה. ואנחנו פה במקום של אדם לאדם ובמקום של הקשר האישי. והסטודנטים לוקחים איתם, אנחנו מקווים, מהמקום הזה, באמת את הבסיס ליצירת הזהות הטיפולית שלהם, האישיות הטיפולית שלהם, כאנשים. כאנשים מקשיבים, כאנשים שקשובים לאותם אנשים שהם הולכים בעתיד לפגוש כאנשי מקצוע. וזאת למידה שאי אפשר ללמוד אותה בכיתה, אי אפשר ללמוד אותה בהרצאה, אפשר ללמוד אותה רק במקום של החוויה האישית, וזה בדיוק מה שאנחנו מנסים לעשות דרך הפרויקט הזה, פרויקט מרחב. מדובר בילד קטן אמנם, אבל עם שמחת חיים עצומה, חיוך מתגלגל ואנרגיה לא פוסקת. את המזגן דאג לשיר לי שירים בכל מפגש ולעלות בחיוכים בלי הפסקה. שמחתי בכל פעם שנכנסתי הביתה ושמעתי אותו צועק את השם שלי בהתלהבות, ואפילו יום אחד קיבלתי ממנו הצעת נישואים. אם אנחנו מדברים שקריית אונו מנסה לשנות את פני החברה בישראל, אז זה המקום שאנחנו מנסים באמת להכשיר מטפלים. שיהיו עם יכולות כאלה של אמפתיה, של הקשבה, יכולות אנושיות שכאלה כבר מהשלב הראשון, עוד לפני שהם רוכשים את הכלים, כלי ההתערבות וההערכה שלהם, איך להיות ממש מטפלים, אלא מהמקום הראשוני הזה. וזה מה שאנחנו מקווים, שהם ייקחו אותם בהמשך הדרך להיות מטפלים, להיות מרפאים בעיסוק. זה היה כיף. דיברתי עם בן אדם בגובה העיניים, והיה לי הכבוד להכיר אדם מיוחד ומקסים. אני יודעת שהשאיפה הגדולה שלי שגם כשאני אהיה מרפאה בעיסוק, שיהיה לי את כמה שעות שאני אתרום לקהילה כמרפאה בעיסוק. הצלחה אישית קטנה,